תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום עמודים תף קוף מג מד. אנחנו נמצאים בעוד סמ"ח. אנחנו למדנו את המחלוקת שיש בין בית הצורות שבירה של מלכי או של הירידה השנייה של המלכים בשבירתם. והשאלה מתחילה במתי הייתה הירידה, מתי עלו הרשימות. האם הרשימות, אור הזך של הרשימה, עלה לכלי החדש אחרי שיצאו מלכי תנאים או לפני? לפי בעל הסולם לפני, לפי רבי חיים ויטל אחרי. ולכן זו המחלוקת, זו עיקר המחלוקת. אנחנו לומדים כמובן לפי דרכו של בעל הסולם, וגם לפי דברי הארי בהמשך שרבי חיים ויטל מביא, מסתבר שכך הם פני הדברים. עוד סמכת, ואתה צריך לתת טעם. הגענו למלך היסוד ומלך המלכות. למה אור היסוד והמלכות שניהם עלו עד הדעת למעלה מן התפארת? ואומנם אתה עמוק, להיות שהיסוד הכל לעלות אל הדעת כי הוא קו אמצעי. לכן עלה אתה אור היסוד אל הדעת למעלה מן התפארת, אבל גם תפארת הוא קו אמצעי. ואם אתה מוקב אמצעי, גם תפארת מוקב אמצעי. מה הכוונה שטבעו? מה זה להיות שהיסוד דרכו לעלות אל הדעת? מה זה דרכו לעלות אל הדעת? למה? ועוד כדי לקשר כל אבק יחד ולהביא להם הערה משם. ומה התפארת? לא צריך להביא הערה לתפארת. אז הטעם הזה לא כל כך ברור. מדוע צריך שהוא יעלה? עוד סמכתת. ואתה נבר טעם אל המלכות. למה היא גם כן עלתה עד הדעת? אז יסוד אמרת שזו דרכו לעלות לדעת. למה מלכות? למה היא עלתה לדעת למעלה מן התפארת? והעניין הוא, כי המלכות נקראת עטרת בעלה, ועולה למעלה מן התפארת, יחד עם בעלה. ובפרט אתה, אשר היה לה רשימו מן הדעת, שהרזר של הרשימה של הדעת היה במקום מלכות האצילות. כי כאשר ירד אור הדעת עד מקום המלכות האצילות, מי זה אור הדעת? כוונה אור הזך של הרשימה של מלך הדעת. עד מקום המלכות האצילות, בעת שנשבר הכלי שלו כנל, של מלך הדעת. הניח שם רשימו דילי. הניח שם רשימה של מבחינת הדעת. וכאשר מלכה המלכות במקומה, כאשר מלכה המלכות במקומה לקחה את הרשימו הזה ועלתה עד מקום הדעת עצמו. קשה לפי שיטת בעל הסולם. כי הרי הרשימה עלתה לפני שמלך המלכות. מלך. אז זה יכלה לקחת הרשימה. מה? הרשימה אבל עלתה למעלה. אור הזך של הרשימה עלתה לכלי החדש שנוצר מאחוריים דאבבים. והוא אומר שבעת שנשבר כלי המלכות, כאשר מלכה המלכות במקומה לקחה את הרשימו הזה ועלתה עד מקום הדעת עצמו עם הרשימה עצמו הזאת. אבל לא הייתה שם כבר רשימה, הרשימה הזאת עלתה. אנחנו יכולים להגיד רשימה דה רשימה, אבל למה בכל זאת אנחנו אומרים שיש פה מחלוקת? מכיוון שלפי שיטתו עוד לא עלתה הרשימה עד שלא בא מלך החדש, מלך המלכות. אז לכן לפי שיטתו זה לא שומר רשימה דה רשימה, אלא אומר ממש רשימה נשארה שם, כי עוד לא מלך מלך המלכות. וגם סיבה אחרת, כי על ידי עלייתה שם היא קושרת מלמטה למעלה כל לבב קצוות. ועל ידי זה הקשר מתקן יותר, לפי שנצח עוד, היו שניהם
והקו השמאלי במקום גבוה, למרות שאני צריך במקור ימין. אומר שהוא בקו השמאלי יחד עם ההוד, מכיוון שנצח ועוד הם טריפל גיגופה שהולכים יחד, ואתה נפרד הנצח מן ההוד והלך ועלה עם החסד בקו ימין שבו. למה הוא לא אומר? או תעין ונפרש אותה יותר מפורש, נפרש עניין זה מפורש יותר, והוא כנה רשימו הזה שניח הדעת במקומה של המלכות, ודאי שהוא מבחינת המלכות שבדעת. רוצה לומר שהדעת כולל כל הזין תחתונות, דיינו דעת, חסד, גבורה וכן הלאה, והמלכות הדעת היא הבחינה שכנגד מלך המלכות. זאת אומרת, מכל אחד מהבחינות שבתוך הדעת הוא הוציא את אחד המלכים. אז הראשון היה על דעת שבדעת, השני על חסד שבדעת, השלישי על גבורה שבדעת וכן הלאה. אז מי זה המלכות שבדעת? אז הוא אומר, הנה הרשימו הזה שהניח הדעת במקומה של מלכות, הוא יודע שהיא בחינת המלכות שבדעת, שבצד הגבורות, שבצד הגבורות, להבין זה היטב. שהרי בכל אחד מהבחינות יש את צד הגבורה שבה, אז בתוך הדעת יש חסדים וגבורות, אז מה שנשאר שם זה הגבורות שבחסדים. כי כאשר עלתה הרשימה עלתה רק בחינת הגבורה, רק בחינת החסד, ולא על הבחינת הגבורה שבתוך הדעת, ולכן נשאר למטה צד הגבורה שברשימת הדעת, שזה נקורא לזה המלכות שבדעת. וכאשר עלתה המלכות עד הדעת, דיינו שיצא ראש הדעת, אז כבר התקנו כל בחינות אבק בתיקון קווים בבחינת הרשימות, שזה נותן אינפורמציה לרשימות שצריך לעסוק בתיקון קווים בזין תחתונות, וזה התחלת תיקון הקווים שבבק דעת צילות. אז כאשר עלתה מלכות עד הדעת ועלה עם אגם הרשימון על שהיא בחינת הגבורה, דיינו הגבורה מתוך הדעת, כי הדעת בני מחסדים וגבורות, שם מתחבר זה הרשימו שהוא המלכות של הגבורות שבדעת, איתרא דגבורא דנוקבה, עם החסדים שבדעת, איתרא דדחורה, ואז התפשט הדעת על ידי הקשר הזה, דיינו ראש הדעת, ועיר בבק, והרשימו שהוא בגבורה, העיר בקו שמאל, והשאיר שם את ההוד במקומו. למה? היות והתפשט תיקון הקווים גם למטה מחזה למקום מלוכת נצח הוד, על כן ירד אור הזך של הרשימה דהוד ממקום הגבורה למקומו, וכן הנצח לימין למקומו, שוודאי כל אחד מהנצח ועוד מעדיף את מקומו ולא להיות יחד, אלא שלפני ראש הדעת לא היה כלי במקומם, והראש הדעת נותן כלי במקומם. לכן כל זמן שאין כלי במקומם אז אין להם איפה להיות, אז הם נמצאים בכלי דגבורה. אבל ברגע בכלי דגבורה, הכוונה היא באחב דגוף הדעימה, שירד ונתן מקום לרשימה של מלך הגבורה. מה זה הכוונה שהתפשט תיקון קווים גם למטה מחזה? הכוונה היא שכשיצאו מלכי תנים, אז גם לאחר השבירה שלהם, גם הגלגלת הביניים שלהם חזר ל... גם הראש שלהם חזר לקטנות, ונתן כוח של חפץ חסד לאחב שירד מהראש. ואז גם אחב שירד מהראש, גם הבא כלי ללמטה מחזה. למה למטה מחזה? כי הראש שלהם הוא מחזה ולמעלה. אם הראש, אם נסתכל רגע על הציור, אולי זה יותר ברור, אנחנו אומרים שהראש של מלכי יסוד הוא ממקום החזה של גוף דאבא ואמא,
ממקום החזה ומעלה. אז כאשר החפי יורד כדי לעשות כלי, אז הוא יורד למקום שלמטה מחזה, למטה מהתפארת. למטה מהתפארת זה נצח ועוד. הוא רוצה לומר שכאשר יש לנו כבר כלים לנצח ועוד שירדו למטה למקום או למטה מחזה מיסוד בגופת ישראל סבא בגופת התבונה, אז יש לנו כבר כלים כדי להלביש את הרשימות של נצח ועוד, שלפני כן הם היו יחד בתוך מלך הגבורה. כי כשיצא מלך מלך, כשיצא המלך, לפני שיצאו האחב של היסודות, של יסודות ומלכות, אז לא היה כלי. ולכן הרשימות של נצח ועוד עלול להיות יחד עם הגבורה, שמלך הגבורה עלה למקום אחר לגוף הדהימה, ונצח ועוד עלו אליהם כשהם נשברו. ברגע שירד האחפ, ירדו האחפים מייסוד לגוף עד ישראל סבא וגוף עד לתבונה, הם היו במקום נצח ועוד, והם הסתדרו ימין ושמאל, לכן הרשימות לנצח ועוד יצאו מהגבורה וכל אחד הסתדר במקומו. וזה אומר, ואז נתפשט הדעת על ידי הקשר הזה והעיר בבק. פה אומר משהו עוד יותר קצת מסובך, אומר מתי הם קיבלו תיקון קווים? אחרי שראש הדעת, אנחנו לא רואים אותו פה, אבל אפשר לראות אותו פה, אחרי שראש הדעת העיר, אז הוא נתן לאחב שירצו, אחב שירדו מהסתכלות אלים די יסוד בכל הנקודות שיצאו, האחבים ירדו למטה, ואז ראש הדעת נתן להם תיקון קווים. יודעו עליהם תיקון קווים, אז הם שימשו ככלי, ואז הרשימות יכלו לעלות ולהתלבש בכלים החדשים הללו. ואותו הדעת עצמו התרדכה זדיר בקו ימין, והמשיך שם את הנצח, ועל ידי זה נתקן האצילות. בואו נראה למטה, עוד עין. אנחנו קוראים בעמוד סמכתת בעוד עין. וכאשר עלתה, המלכות עד הדעת ועלתה עמה גם הרשימו. כך כתוב למעלה, מסביר בעל הסולם. עניין זה, עניין עליית המלכות והרשימו בזיווג, היי חסדים והגבורות שבדעת, צריך ביור רחב, והתפרש במקומו, וכאן אבאר בקיצור. כי ידעת שכל עניין דלת המלכים ההם שנתפשטו, הן מאבא ואמא והן מיסוד, הם עניין של הזדקרות המסך והסתלקות האורות. למה הזדקך המסך? בגלל שבירה. לא בגלל ביטוש, אבל המסך התחיל להזדקך, ובדרך יצאו זיווגים דהקה, וגם הם נשברו. על דרך שנגבר בפרצופים הקדומים, הקודמים דהק, אותו דבר, גם שם יצא נקודות, עוד פרצופים, אבל שם יצא בגלל ביטוש. ההזדקרות קרתה בגלל פיתוש, פה בגלל שבירה. וכשנזדקך המסך דה אבא ואמא, איזה מסך הזדקך? אנחנו רואים שהמסך דה גוף שבו מונחת האוויות לקבל באמונת להשפיע, הוא מזדקך ועולה. מזדקך זה עולה. כל פעם כשהוא עולה, אז משתנה הזיווג בראש, נעשה זיווג דה הקרה, ואז התפשטות האור, עוד פעם, מיני הווי, התפשטות המלכות, מיני הווי, עוד פעם, מייצרת שבירה. עד שישבה השורש, שהוא הפה דה אבא ואמא. אז חזר המסר והרשימות שבו, בשוד התקלות הזיווג דה אבא ואמא, וחזר המסר. דיינו, מסר דה טבור, עלה עד הפה. כשעלה לפה, התקלל בזיווג של ראש, ו... הוכר שהוא בא מגוף וירד למקום החזה, ופה עשה זיווג דהקה נוסף ונתאבה באוביות לבחינה ב'. מאיפה הוא יודע שהוא צריך להתאבות באוביות לבחינה ב'? האם מסתלק מג' ב', ממלך החסד? מלך החסד נשבר או לא? נשבר. האם מסתלק בגלל השבירה?
ההסתלקות הייתה מטעם ההחלטה, כשנשבר המלך הראשון, מלך הדעת, הייתה החלטה להסתלק. כמו בביטוש, הייתה החלטה להסתלק מכל המדרגה, כי אין מקצת נוהג ברוחני. רק בדרך, קראו עוד שבירות. הוא לא מסתלק מג' ב' בגלל השבירה. לכן הוא מעלה רשימות. רשימות. אחרי שהזדקח מכל המדרגה. המסך מעלה רשימות של ג' ב'. לכן, הבחינה האחרונה של ג' ב', חוזר המסך ונתבע בבריאות לבחינה ב'. כי הבחינה האחרונה אומר נעבדה. הוא לא אומר יזדקחה, הוא אומר נעבדה. ג' דוביות נעבדה. יזדקח מכל המדרגות. רק הבחינה האחרונה נעבדה מהיכולת לחדש אותה. כן? ויצא עליו קומת יסוד. מה זה קומת יסוד? ג' ב'. והנה גם מסך די יסוד יזדקח. ממדרגה למדרגה. לאחר ובעקבות שבירת מלך הבית שלישי תפארת. עד שהגיע לקומת מלכות, עד השורש. ואז יצא המלך הזין, שהוא מלך המלכות. לאחר שנשבר המלך הזה, נמצא המסך שנזדקח גם מהשורש, גם מהווית המלכות. ואז נמצא משתווה לבחינת השורש שלו, שהוא הפדי יסוד. ואז עשה שם זיווג חדש, והוויות לבחינה הזאת. התחדשה הוויות, פרט לבחינה האחרונה, שהייתה בית. בדוביות, ומוריד את ראש הדעת. כי הבחינה האחרונה נאבדת. למה? כי הבחינה האחרונה הזדקחה? לא. כל הבחינות הזדקחו. רק היא נאבדת האחרונה מאפשרות לחדש אותה. אז יוצא בחינה א'. יצא זיווג על ד' ג' שנקרא אבא ואמא. יצא זיווג נשבר. הטבור עולה לראש. נעשה פה זיווג על הרשימות שעלו. הרשימות האלה יורדות למקום החזה, עושות פה זיווג דקה שנקרא יסוד על ג' ב'. עושה זיווג ונשבר. במקום החזה שלו, גם הוא יש לו, גם הוא עולה לראש. נעשה זיווג עליו, ניכר את הוויותו, יורד למקום גוף. גם הוא עושה זיווג, והוא נקרא ראש הדעת. הוא יצא על א'. הראש הזה כבר לא מתפשט מנעובי, וכך יוצאים לנו ג' ראשים. אבא ואמא על ד' ג', יסוד על ג' ב', וראש הדעת על א'. וכל פעם הזיווג שנעשה על המסך שעלה למעלה, שמונח בו רשימות ג' ב', כי מבחינה האחרונה נעלמה, הוא הזדקח לגמרי עלה לראש, אבל יש בו רשימות של ג' ב', לכן הוא מתאבא שוב בג' ב', עושה זיווג על ג' ב'. מתפשט ונשבר. הרשימה, המסך עולה למעלה, עם רשימות של בית א', מוליד את בית א', או א', אפשר לומר גם, מוליד את א', ויוצא ראש באלף. וזה נקרא ראש הדת. כמו שיצאו פרצופים, גלגלת הפסג. הם כנגד גלגלת הפסג. ועל כן יצא עליו שם קומת הדת. מה זה קומת הדת? לא מלך הדת. קומת הדת זה ראש הדת, שיצא בבית א', שהוא קומת זעיר אנפין. ומזיווג הזה, ממלך הדעת, לא יצא פרצוף שלם, ראש וגוף. כי לא יצא אלא בי חסדים ובי גבורות לבד, בית יתרין. דיינו, כמו שרואים פה בציור, ראש הדעת לא יצא בהתפשטות מנעובי. ד' ג' יצא התפשטות מנעובי ונשבר. ג' ב' נשבר, ב' א' לא יצא גוף, לא נשבר, לא התפשט מנעובי. ועל כן, עברנו למותף קופים ד', לא יצא אלא בבחינת ממטה למעלה בלבד, מבחינת אחור באחור. ועל כן, קשר את הווק
יחד, כלומר, מבחינת הגופים אשר יצאו ביסוד, שהם יחזרו למטה. כי שם מבחינת התפשטותו, מפה של היסוד ולמטה. רוצה לומר, שיוד הוא יצא למטה מפה די יסוד, שפה זה פה די יסוד, וכל ראש יוצא למטה מהפה של העליון שלו, לכן הכוח שלו של בית א' שיצא אחור באחור, גרם לקשר, הכוונה לתיקון של חפץ חסד, למקום הזה שיצאו הכלים של יסוד. כלומר, מבחינת הגופים אשר יצאו ביסוד, שהם יחזרו למטה, כשם מבחינת התפשטותו מפה של יסוד ולמטה, צריך לומר ולדייק זה, שמה שיצא שם זה אחפ של הראשים של יסוד. ולהם הוא נותן תיקון קווים, לא ליסוד, יסוד נשבר. לא הראש, הגופים נשברו. אז לא לגופים. מה זה מבחינת הגופים אשר יצאו ביסוד? הגופים אשר יצאו ביסוד רוצה לומר, האחפ, שירדו מראש דייסוד לגוף. וזה אמרו ואז התפשט הדעת על ידי הקשר הזה ועיר בבק. כנל שהוא, הכוונה תיקון קווים, נתפשט מחזהו למטה, ששם מקום הפה דייסוד, במקום חזה דמלך הדעת. דהיינו במקום נהי, כי שם מקומו. מה זה נהי? מחזהו למטה. כי מחזהו למעלה זה מקום חגת. מחזהו למטה זה מקום נהי. דהיינו למטה מהראש דייסות. שראש דייסות יוצא מחזהו למעלה. איפה זה יוצא? במקום בית 30 תחתונים דתיפרת. וכיוון שיצא, בבחינת אחור באחור, על כן היה בו תיקון קווים. למה הוא יוצא אחור באחור? כי הוא בקטנות. וזה אמרו, והרשימו שהוא בגבורה העיר בקו שמאל, ושאיר שם את ההוד במקומו וכולי, ומשאיר שם את הנצח. מה הכוונה? מי זה? על איזה נצח ועוד מדברים? אומר, כי הראש התחתון מלביש, הוא ממלא את הכלים והרשימות די עליון כנודה. ועל כן, העיר ברשימות די מלכי נצח ועוד. הכוונה היא שראש די דעת נתן תיקון קווים מחזהו למטה במקום שלמטה מפה דייסות. מה נמצא שם? האחוריים של הראש. אחוריים די גוף עד ישראל סבא ותבונה, ושם הלכו מלכי תנים. הוא מתקן עד החזה של מקום זה, כי משם הוא למעלה יצא הראש דדעת, ועל כן המלכות לא נתקנה, כי למטה מחזה. לכן יש לומר חלק היסוד. רוצה לומר כך, ש אולי פה נראה את זה טוב יותר, כאשר יוצא ראש הדעת, אז ראש הדעת, כל ראש יוצא מחזה ומעלה. אז ראש דייסוד יצא מחזה די מלך הדעת ומעלה. גם ליסוד שהתפשט יש בחינת חזה. אז ראש הדעת שיצא גם יצא מקום החזה ולמעלה. אז הוא יכול לתקן רק במקום הזה של מחזה או למעלה. יוצא שיסוד ומלכות לא מתוקנים. פה הוא מציין את המלכות. אבל הוא יצא ממקום החזה ולמעלה. אולי גם יסוד יכול להיות חלקו מתוקן. ולכן הוא מתקן רק את הכלים שהם החפ של יסוד והחפ של גוף עד ישראל סבא וגוף עד תבונה. רק אותם הוא יכול לתקן, כי רק להם הוא נותן תיקון קווים. זה ברור למה מחזהו למעלה?
כי כל ראש יוצא מחזה או למעלה, והוא נותן תיקון קווים רק בראש. למטה מהחזה, למטה ממנו, הוא לא נותן תיקון קווים, כי אין לו תיקון קווים למטה. יש לו תיקון קווים רק בראש, ולכן רק מהראש הוא נותן תיקון קווים. והשפיע בהם תיקון קווים, ובזה נתפשט תיקון קווים גם מחזה או למטה, והגדיל הכלים עד למקום נצח ועוד. זאת אומרת, שנגמר תיקון קווים בכל הזאת, מבחינת הרשימות שבהם. כי זה רק רושם שיהיה בפועל התיקון קווים הזה בבק. כי נוצר רושם שתיקון קווים, יהיה לנו תיקון קווים בחגת, ממה יש לנו תיקון קווים בחגת? הרי החפ ירדו למטה. קיבלו תיקון קווים מגלגלת ועיניים שנשארו ברשים ועשו תיקון של חפץ חסד. אבל הם קיבלו גם מהראש די יסוד. מהקטנות של ראש די יסוד. הם קיבלו ממנו תיקון קווים. אז כל המקום שמחזהו למעלה, במקום שיצא ראש די יסוד, התקן בתיקון קווים על ידי הראש די יסוד. אבל מחזהו למטה לא התקן. ועכשיו כשיצא ראש הדעת, הוא תיקן גם תקנים שמחזהו למטה. רק צריך מזה גם קצת זהירות, כי הוא לא יצא עד המלכות, הוא לא יצא הרי במקום הפרסה במעלה הראש, לא יצא רק מחזה ולמעלה, חייל מתקן רק מחזה או למעלה. יוצא שיתקנו לא ממש כל הזאת, אלא המלכות של הזאת, או היסוד והמלכות לא יתקנו. כי חגד נתקנו בראש די יסוד, דהיינו קיבלו כחפץ חסד גם מהחב של אבא ואמא, שירדו לגוף ולא רק מראש די יסוד. לא מהחפ אלא מגלגלת בעיניים שאיר בהחפ. ונצח עוד נתקנו בראש הדעת, כלומר, בבחינת מימת הלמעלה שלו כמבואר. כשמדברים על תיקון קווים, אז תמיד אנחנו אומרים שגרד הנקודים תיקן שליש עליון דני דאק, ואולם הצילות את השליש האמצעי. ולכאורה לפי הסבר פה, אז גם המקום של עולם הצילות, לפחות עד היסוד והמלכות, נתקן כבר בתיקון קווי. אבל יש שם רק רשימות. רק הרשימות יתקנו, אבל לא יצא בפועל תיקון קווי שם. כי אמרנו שהתיקון קווי כזה, הזה הוא רק הערה של הערה. ולכן הוא היה מספיק רק לרשימות. אבל אם יתפשט שם אור, הוא יישבר. תהיה שבירה. לכן היה צריך לחדש את התיקון קווי. זה כמו שב... נקודות הסג לא היה ממש צמצום ב', אלא היה רק רושב של צמצום ב', כי היה שם רק ברשימות. פעם ראשונה שיצא זיווג על הבחינות הללו, היה בעולם הצילות. לכן עדיין נכון לומר שפעם ראשונה שיצא צמצום ב', זה דווקא בעולם הנקודים. למרות שלכאורה היה שוש ברשימות, כבר בנקודות הסג. על אותו סדר כאן צריך לומר, שמה שקרה פה ברשים שנתנו תיקון קווים, זה רק ברשימות. ופעם ראשונה שיצא זיווג על תיקון קווים בשליש אמצעי דני דאק, זה בעולם הצילות. עוד עין ג' ואחר כך כאשר עברנו לעמוד תף קוף ממי, כאשר רצה המעציל לתקנם, מה זה לתקנם? להתקין את הרשימות לפרצוף, אלא גם את הכלים בהצילות בסדר ג' קווים. למה? כי כך עלו הרשימות עם אינפורמציה של תיקון קווים ברשימות. מה? אנו עין א' למעלה, נקרא עין א' למעלה. ואתה ראה ואבן איך האצילות לא נתקן בפעם אחת. מה זה לא בפעם אחת? כבר בנקודים, לבק, יש רושם של תיקון קווים. עוד לא תיקון קווים, כי זה רק ברשימות. אומנם, לא תיקון מלא, שהתיקון המלא נעשה בעיבור באצילות, ובנקודים רק הגר נתקנו לגמרי בתיקון קווים. רק לאט לאט באו תיקונם זה אחר זה, ובכל פעם היה נוסף בו קצת תיקון, כי הרי בתחילה לא נעשו בחינת כלי בשום אופן. והנה נודע למה התפשטו מן האור ונשברו, ונודע כי כל תיקון אינו אלא היות האור מתלבש בכלי. התיקון הגדול של הכלי שהוא רוצה את האור חזרה, הוא רוצה ליהנות, זה לא מזיק שהוא יהיה משפיע, כדי שיכולו התחתונים לקבל אור העליון. תיין ב' והנה, לא התחיל מבחינת הוויות הכלי רק בעולם העקודים, אלא רק בעולם העקודים, שבעקודים התחיל תיקון. למה, מה הוא רוצה להבדיל את זה?
להבדיל מכלים דיגולים. והתיקון הוא רק שיהיה יתר דבקות. אם יש יתר דבקות, אז יוכל להתפשט אור לכלים הללו, אבל התיקון לא מזה שיהיה יתר דבקות. התיקון לא רק מזה שנהיה משפיעים, אלא גם שנקבל את האור. גם שנהיה מאושרים. לכן לא נולדנו להיות עבדים. העבדות, המוכנות לעבדות, לקבל עול מלכות שמיים, זה רק אמצעי להגיע לאהבה ולאושר. אמנם לא נתבע, רק בעולם הקודם. רק כלי אחד לכל היו צפירות שלו. שזה התיקון כללי ולא פרטי. שעד שאין שיתוף המלכות, תהיינו הגוף, אין פרטים. וכל זמן שהתיקון היה מטבור ולמעלה, וטבור ולמטה זה המלכות, זאת אומרת שהתיקון היה רק בכלל ולא בפרטים. כדי שיהיה תיקון בפרטים, צריך שצד הגוף, צד המלכות, יהיה מצורף. כי הוא נותן את הפרטים. ואחר כך בעולם הנקודים, קודם שנשברו, נתווסף בהם קצת תיקון. והוא, כי נתבוא יהיו תקלים ליהיו צפירות שבו, דיינו נהיה הפירוט. שבשלב ראשון, בנקודות הסג, זה נראה כקלקול, שמלכות הסיום עולה לכל בחינה ובחינה, ויוצרת לנו 10 בחינות. גם תיקון ב', כי הגר יצאו ונתקנו דרך קווים. דיינו נהייתה הכרה שצריך תיקון, אך לא התפשטה עדיין ההכרה הזאת לגוף. אז הגר יצאו בתיקון קווים. מה זה הגר יצא? נהייתה השקפה ברורה, צריך תיקון קווים. אבל כשבא אור חזק, בגלל שזה לא היה מונח בלב, אז הם חטאו. אבל הם הבינו שצריך. מה שאין כן בזאת, שיצאו זה על גבי זה, ולא נתקשרו בתיקון קווים, בקשר אחד של אהבת חברים. ואחר כך, עמדו זה למעלה מזה, לכן נשברו, בגאווה. כל אחד אמר אני אמלוך. ואחר כך שנשברו הנקודים, נתווסף בהם תיקון אחר. והוא כי גם זאת, האורות שלהם נתלבשו דרך קווי כתר חוכמה בינה. דיינו שהגוף נתרשם שצריך תיקון קווים, למרות שטרם פעל אותו. הרשימות שלהם נתקנו גם בתיקון קווים, כמו שנתקנו גרד הנקודים. יוצא עם כך שזה נע בשלבים, לאט לאט. קודם תיקון קווים בגר, לאחר מכן רשימה של תיקון קווים בזאת, עכשיו עולם הצילות צריך לעשות תיקון קווים בפועל גם בזאת. עוד עין ג' ואחר כך. כאשר רצה המעציל את הכלם, את אותם רשימות שעלו מנקודים עם רושם של תיקון קווים. מה זה לתקנם? לא להוליד אותם כפרצופים. אלא גם את הכלים בהצילות. בסדר, ג' קווים. למה? כי כך עלו הרשימות. כמו שבנקודות הסג עלו רשימות בצמצום ב', אז הוליד את הפרצופים בצמצום ב'. אתה עלו בסדר של ג' קווים הרשימות, אז זה רק רשימות. צריך להוליד אותם ככאלה. ואחר כך, שנעשו בבחינת קווין, ג' קווים, בעיבור א' של זון, ונתווסף תיקון ב' שנכנסו האורות תוך הכלים. אמנם עדיין לא היה, אלא בבחינת ג' קווים לבד. שזה נקרא אצלנו, ג' קלן וג' דיינו, עיבור. ואחר כך נתפשטו בסוד וק בזמן היניקה. ואחר כך, בזמן המוחין ישלמו כל היות כלים. עוד היה שינוי אחר. כי בתחילה, במצב של צמצום א', של הקודם, הפרצוף בא ישר כגדול. אז בתחילה, קודם שהיה שום עיבור, אפילו עיבור ראשון דזון, לא היה. רק אור מצומצם בכלי, ואחר כך נגדל הכלי. דיינו ישר קיבל גדלות. ונתחרה בסוד פרצוף גמור. התפשט מן ההווה, היה גדלות. נולד גדול, כדי להמעיט את האור. כי זה עיקר כוונת התיקון. אז אנחנו רואים ג' שלבים. והקודים יצא ישר גדול, היה ראש וישר היה גדלות. בין נקודים
יש קטנות ואחר כך גדלות, ובאצילות יש מצב נוסף שנקרא עיבור, ויש בו עיבור, קטנות וגדלות. רק הגדלות שלו היא לא חוזרת לאותה גדלות ראשונה שהייתה כמו בעקודים, אלא גדלות ביניים, ובגמר תיקון יהיה שוב גדלות כמו בעקודים, אבל עם עיבור ויניקה, וכל הזמן תהיה את התנועה הזאת. אם כך, מה למדנו בחלק עין? ובזה אנחנו מסיימים את האור פנימי, שכאשר עלו הרשימות בנקודות הישג, הם יצאו בקטנות ולאחר מכן בגדלות. כאשר יצא הגופים בגדלות, הם נשברו, כי לא היה תיקון קווים בזד. השבירה גרמה לכך שיעלו רשימות, שתזדקח המדרגה, ואז עלו רשימות לראש. הרשימות שעלו לראש נתרשמו מתיקון קווים שהיה בראשים ולא בגופים של עולם הנקודים. והיות והיה תיקון קווים ברשימות הללו, שכרם התרשמו אותם רשימות. יחד עם זה שבירה, יש תיקון קווים שם ברשימות. לכן יצא עולם הצילות כבר עם צורה כזאת של תיקון קווים. איך הוא ידע? מה הוא עשה? הוא עשה עיבור, ובעיבור הוא הכין את הרשימות לפני שיצאו בקטנות, שיצאו כבר עם תיקון קווים. וזה עולם הצילות, שיוצא כבר מתוקן גם בגופים שלו בתיקון קווים. תהיה לו בעיה אחרת, כי אם הוא יהיה חפץ חסד ולא יהיה לו השתוקקות, לא יהיה לו מאיפה לקחת, אבל את זה נתגבר על ידי העלאת מן מבריאה, יצירה ועשייה. סכם את אור פנימי של חלק זין על פי נושאים או לפי עניינים, בערך לעשרה עניינים. אפשר לעזר גם שאלות ותשובות בכותרות, אבל שיהיה לנו מסגרת על מה מדברים. שאלה שנייה, זה מספיק, זו השאלה. באמת תעברו על זה ככה חצי שעה, תארגנו את האור פנימי, אנחנו נרצה לשמוע סיכומים בעשרה משפטים של האור פנימי. עד כאן היום, תודה רבה.